טוב, אנחנו נמצאים בגמרא, במסכת ביצה, בדף כ' עמוד א'. על סברי בית שמאי, באמצע העמוד. וסברי בית שמאי, שמי חובה לא באו סמיכה? מה, וכי בית שמאי סוברים ששלמי חובה לא צריכים לסמוך? יש לכם, למדנו במשנה, אמרנו במשנה שלפי בית שמאי, כשמביאים קורבן שלמים, קורבן חגיגה וקורבן שלמים, אז מביאים אותו, אבל לא סומכים עליו. לא סומכים את הידיים על הקורבן. זה לדעת בית שמאי. אז שואלת הגמרא, מה, בית שמאי סוברים ששלמי חובה לא צריכים סמיכה? והתניא, רבי יוסי. אמר רבי יוסי, אין חוקו בית שמאי ובית הלל, על הסמיכה עצמה שצריך. צריך! זה אין עוד חוקר. על מה נחלקו? על מה נחלקו? תכף לסמיכה, שחיקה. שבית שמאי אומרים, אין מה צריך. בית הלל אומרים, צריך. שמה? אז רואים. שלדעת בית שמאי ולדעת בית הלל, צריך לסמוך. כל המחלוקת של בית שמאי ובית הלל, האם צריך להסמיך את הסמיכה לשחיטה? האם צריך שזה יהיה סמוך? או שאפשר לסמוך מלפני יום טוב, ולשחוט ביום טוב. בית שמאי אומרים, לא צריך שיהיה סמוך. אתה יכול לסמוך על הקורבן מהערב יום טוב, ולשחוט אותו ביום טוב. זה לדעת בית שמאי. לדעת בית הלל הם צריכים להיות צמודים. אז מיד כשאתה סומך, תכף מיד אחר כך תשחט. כן, אבל גם לפי בית שמאי, מה בא לסמוך ביום טוב? ביום טוב, בגלל שזה כמו להשתמש בבעלי חיים. ולהשתמש בבעלי חיים אסור. אומרת הגמרא, והודה אמר כי היי תנא. דתניא. והודה אמר כי היי תנא, דתניא. אמר רבי יוסף הרבי יודע, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על תכף לסמיכה שחיטה שצריך. על מה נחלקו? על הסמיכה עצמה. שבית שמאי אומרים, אינו צריך, ובית הלל אומרים צריך. יפה מאוד. לפי ההבנה הזאת, אז יש כאן מחלוקת בדעת בית שמאי ובית הלל. יש מחלוקת במה נחלקו בית שמאי ובית הלל. האם לכולי עלמא צריך לסמוך? רק יש מחלוקת האם צריך שזה יהיה סמוך, צריך שיהיה תכף, או שבזה עצמו הם נחלקו. האם לדעת בית שמאי בכלל, האם לדעת בית שמאי צריך לסמוך או לא? לפי רבי יוסי ורבי יהודה, אז בזה עצמו נחלקו בית שמאי ובית הלל. לדעת בית שמאי לא צריך לסמוך, ולדעת בית הלל צריך לסמוך. טוב, תנו רבנן, אנחנו בדף כ' עמוד א', בנקודותיים, תראו איזה מעשה. קראת, תואר. תנו רבנן, מעשה בהלל הזקן שהביא עולתו לעזרה. עזרה. יש לך מוטי, כ' עמוד א', איזה 8-10 שורות מלמטה. תנו רבנן. כן, יפה מאוד. לסמוך עליה ביום טוב. מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא הביא עולה לעזרה, עולה. מה זה עולה? קורבן עולת ראייה. בשביל לסמוך עליה ביום טוב. חברו עליו תלמידי שמאי הזקן. תלמידי שמאי. עשו עליו אמבוש. אמרו לו מה טיבה של בהמה זו. מה טיבה של בהמה זו? מה הבהמה הזאת? מה אתה עושה פה? יום טוב היום. אמר להם, נקבה היא ולזבחי שלמים הבאתיה. זה נקבה, ולא לא זכר. על נקבה לא סומכים. לסמוך רק על זכר. אבל אל תדאגו. זה רק לזבחי שלמים. זה לא צריך לסמוך. קשקש להם בזנבה והלכו להם. תודה. אז הוא כאילו עשה להם, בואו תראו אפילו את העלייה, תראו, זה נקבה הזאת. הם לא בדקו, הם האמינו, אמרו, הלל, צדיק, זה בטח הוא לא משקר. בואי נעזית תלמידי חכמים, מדברים ככה, כאילו זה נראה כמו מדברים שטויות. הוא מתכוון להגיד להם, שכיוון שזה נקבה ולא זכר, אז לא צריך לסמוך. אם לא סומכים, מותר להם להקריב ביום טוב קורבן? קורבן, זה היה קורבן עולת ראייה. עולת ראייה חייבים להקריב. ולא יראו פניי ריקם. הקדוש ברוך הוא ציווה שכשעולים לרגל לחג,
אז צריך לעלות ולהביא קורבן. אסור לאדם לעלות ולראות שם כשהוא בלי קורבן. אז אם אדם צריך לעלות ולהביא קורבן, מה זה משנה, זכר או נקבה? אז יש הבדל, האם לסמוך או לא לסמוך. ביום טוב לא סומכים? ביום טוב, לפי בית שמאי, לא סומכים. מה זה לסמוך? להישען על הבהמה, יפה מאוד. קורבן, בהמה שהיא נקבה. למה לא סומכים? מה זה, עבודה לסמוך? זה נקרא להשתמש בבעלי חיים, והחכמים אסרו כל סוג של שימוש בבעלי חיים ביום טוב. זה שימוש, מה, חופשים איתם? נכון, אתה צודק, שמצד... צודק, אבל כשהחכמים אמרו לא להשתמש בבעלי חיים ולא לרכב בבעלי חיים, אז הם לא חילקו, הם אמרו כל סוג של אופן ושימוש בכל צד ואופן שיהיה, אז הוא אסור לעשות אותו ביום טוב. גם אם זה, זה נקרא, אתה משתמש הרב לסמוך, היו סומכים בכל הכוח. בן אדם היה סומך עד כדי מצב כזה שאם היית לוקח את הבהמה, אז הוא נופל. זה להישען חזק מאוד. הוא עושה את זה בגלל המצווה, הוא לא עושה את זה בגלל איזה... נכון? מעשה פרטי או... אתה צודק, אתה צודק. זה נכון, שהוא עושה את זה בשביל המצווה, ותשאל יותר, הרי יש לנו כלל שאין שבות במקדש, זאת אומרת שאיסורי דרבנן לא נוהגים בבית המקדש, אתה צודק. אבל התוספות במסכת סוכה בדף נון כותבים, אמנם אין שבות במקדש, דווקא שבות שנחוצה, דווקא דבר שצריך אותו, ואי אפשר להסתדר בלעדיו. אבל דבר שאפשר להסתדר בלעדיו, אז זה לא דוחה איסור לדרבנן, זה לא אומר שאם זה בטח... מה זה סדר? אז מה, יקריבו קורבן בלי לסמוך, אז למה יש את הדבר הזה לסמוך? מה העניין? אמרת שזה... אז... אף אחד לא יודע מה זה. אז אמרנו, לפי בית שמאי, למדנו מקודם, לפי בית שמאי... יש דברים שלא יודעים מה. זה מצווה שהם חייבים לעשות, אבל לא יודעים מה. אז למדנו מקודם, לפי בית שמאי, צריך, אם צריך לסמוך, תסמוך מבעוד יום. תסמוך לפני החג, ותשחט בחג. אז הנה, אתה מקיים פה את שני הדברים. לשחוט אין בעיה, שזה באמת... לשחוט אין בעיה. להוציא נפש מבהמה. זה המצווה. בעיה. אבל לשים את הידיים ככה, על בהמה זה סיפור. ודאי. זה לא משתדל. לשחוט, אז הנה, בוא נסדר לך את זה בראש. לשחוט המצווה היא לשחוט בחג. כי זה קורבן חגיגה. זה התורה אמרה לך לשחוט. גם לאכול מותר. לסמוך, גם לאכול. גם לא רק קורבן מותר לך. אתה מבשל ביום טוב או לא מבשל? מבשל. למה? איך אתה מדליק? אוכל נפש. אוכל נפש, גם זה קורבן. זה כמו אוכל נפש. זה מותר. זה התורה אמרה. אבל הסיבה שהביאו קורבן זכר. אבל לעשות סיבוב על הסוס אסור לך. איך זה? איך זה ביום טוב לעשות סיבוב על הסוס אסור? ולבשל שזה דאורייתא זה אסור. זה מותר. אבל זה כבר חיה שהיא מתה, היא לא חיה, אין בחיה. לא, לשחוט תרנגול ביום טוב. אסור היום. אה? היום אסור. למה אסור? היום אסור לשחוט ביום טוב. היום לכתחילה, כי היום יותר, אין הבדל בין השחוט היום לבין אתמול. אבל בעיקר הדין, מותר. היום אפשר לשחוט ביום טוב. בעיקר הדין, אולי אמנם יש משמעות בשולחן ערוך בתחילת הלכות יום טוב, שכל מלאכה שאתה יכול לעשות אותה מערב יום טוב, ואין הבדל בין אם תעשה אותה ביום טוב לערב יום טוב, אז אסור לעשות. יש הבדל בין. כשאתה קונה עוף טרי ולא קפוא... אני לא מרגיש בהבדיל, אבל יש כאלה שכן מרגיש בהבדיל. אולי אלה שהם ענייני טעם, ולהם יש הבדל בין הזהר. כן, אז יהיה מותר להם לשחוט. אבל גם מבחינת המדינה כמעט, יש בעיה עם שאלה כזאת. אין לכן, אבל זה שיש לו את האפשרות לשחוט, הוא לא שואל את המדינה. היה פעם סיפור עם תלמידי חכמים, לא יודע, היה להם סיפור עם הסכין של הברית. שהם היו שוברים אותה מלפני שבת, או מפני יום טוב, ועושים אותה באותו פרינציפ. זה, כן, זה במקומו של רבי אליעזר. היו כורתים עצים בשביל המילה, מחממים. זה בפרק רבי אליעזר דה מילה. מתי זה? ביום טוב בשבת, הסיפור הזה. כי הוא הבין שגם מכשירי מילה דוחים את השבת. זה בשבת. בשבת זה כל הבלגן הזה? כן, זה בשבת. לכמל, אנחנו נראה גם שלדעת רבי יהודה, מכשירי אוכל נפש גם כן דוחים יום טוב. לא רק אוכל נפש, לא רק לבשל. גם אם נשבר לך סכין, אתה רוצה לחדד אותו בשביל זה, מותר. בדעת רבי יוסי. זה נגמר לי בלונגז, אני יכול להעביר בלונגז? מה? אם נגמר לי בלון גז, אני יכול להעביר בלון גז? לדעת רבי יהודה, כן. אבל גם היום אתה חמת אליו לגלל... מה זה בלון? לא, אני לא מתכוון שאתה פותח ברז וסוגר ברז. לסגור ולפתור. לא, יש לך בלון בחוץ, בלון אחד מורכב. עכשיו נגמר הבלון הזה, אתה צריך לפרק אותו מהאום שלו.
תוציא את הבלון, להביא את הבלון, נסיר, נחזק את האום ביד. לא, זה כבר הברגה. זה כבר כמו... זה כמו פטיש. מה זה? תשחיל סכין. גם זה אסור, תלוי לפי מסיר. אסור, לנו, הלכה למעשה, אסור. הרדה רבי יהודה. אה, זהו, המזערים של ה... זה רבי יוסי, לא? רבי יהודה רבי יוסי, אבל לדעת חכמים, אסור. רבי יהודה, רבי אלעזר ורבי יוסי. רבי אליעזר זה לגבי מילה. אבל זה אותו דבר. זה אותו רעיון, כן, אבל כל אחד הרעש, אני לא יודע אם כל אחד מודה לשני ב... רבי אליעזר בן הורקנוס, נכון? סתם רבי אליעזר זה רבי אליעזר בן הורקנוס. אבל אנחנו החכמים לא התייחסו אליו. מה? רבי אליעזר, אנחנו החכמים לא התייחסו אליו. מה זה אף פעם לא התייחסו? לא יודע, כל מה... רבי אליעזר הגדול, מה זה? רבי אליעזר הגדול, מה אתה? הוא היה הרב של רבי עקיבא. אבל שורה האחרונה לא הלכו איתו. שלא ליד בסדר. לא פסקו הלכה. לא הסכימו איתו. לא פסקו הלכה כמוהו, כן, בסדר, לא פסקו הלכה. אבל זה לא רבי עקיבא, לא במושגים שלנו. גם כמו רבי עקיבא כמעט אין הלכה. אבל איך הם לא התייחסו לאחד כזה גדול ללכת איתו בגמר? הוא לא... רק רבי עקיבא מחברו, לא מחבריו. משהו ידע אנשים על מאוד... כל הסתם נשנה זה עלי בדרבי עקיבא. כן, מה שזה תלמידים? טוב, זה תלמידים שלו. היית עושה קצת צדק. אתם מוצאים כל המחלוקות. מנפה את כל המחלוקות האלה. בואו, אנחנו עצרנו את תואר באמצע הסיפור. תראה, מסכן הכבש שם, עוד נעצר באמצע הדרך. אמרו לו, מה טיבה של בהמה זו? ככה התלמידים, אנחנו בדף כף, יואל. יש לך? באותו היום? למטה. אמר להם נקבה היא ולזבחה של עמים הביתיה. קשקש להם בזנבה, והלכו להם, אז הם עזבו אותו. ואותו היום... ואותו היום גברה ידם של בית שמאי על בית הלל, וביקשו לקבוע הלכה כמותן, והיה שם זקן... היה שם זקן אחד. היה שם זקן אחד מתלמידי שמאי הזקן, ובבא בן בוטה שמו. שמו מתלמידי... שהיה יודע... שהיה יודע שהלכה כבית הלל, ושלח המלבי... כל צון כדר שבירושלים, מה זה אלה הצון הכי מעולים שיש. ועמידן בעזרה ואמר כל מי שרוצה לסמוך יבוא ויסמוך באותו. כל מי שרוצה לסמוך יבוא ויסמוך, על הפעם ועל חמתם של תלמידי בית שמאי, יבוא ויסמכו. באותו היום גברה ידן של בית הלל וקבעו הלכה כמותן ולא היה שם אדם שיערער בדבריו כלום. בדבר כאילו... הוא היה מתלמידי בית שמאי אבל. אה? אבל הוא הכיר את האמת, הסכים איתם, הודה שמותר לסמוך. אז הוא פסק הלכה כדעת בית הלל. זה אותו בבא בן בוטה של ה... כן, אותו בבא בן בוטה. אז רגע, הרב, הוא היה משתף בעולם את זה. היה משתף. אבל הלך הכיוון טוב. טוב, שוב, הלאה, דניאל, שוב מעשה בתלמיד אחד. שוב מעשה בתלמיד אחד מתלמידי בית הלל, שהביא עולתו לעזרה לסמוך עליה, מצאו... מצאו תלמיד אחד. תלמיד אחד מתלמידי בית שמאי, אמר לו, מה זו סמיכה? מה זו סמיכה? כאילו מה זה, אתה בא לסמוך על זה? אמר לו, מה זו שתיקה? כאילו, מה זו, אתה היית גם כן את עצף שתוק. כן. השתיק אותי חיפה מדיבוריך, עד יש תשתוק. שתיקו בנזיפה והלך לו. שתיקו בנזיפה, שיתק אותו בגערה והלך לו. אמר רבי... אמר רבי, לכך, אי תלורה לרבנן, ואמר לחברי מילתא, לא להדר למילתא. ממה ידע אמר לחברי? לא יחזיר לו משהו יותר ממה שהחבר שלו אמר לו. מה על אותו משקל, מה שאמר לך, תענה לו. ממאי? ממאי ידע אמר לחברי? לא יענה יותר ממה שחברו אמר לו. למה? דאי הוא אמר ל... דאי הוא אמר לו מה זו סמיכה וכמה יעדר ל... מה זו שתיקה? הוא אמר לו מה זו סמיכה, אז הוא אמר לו מה זו שתיקה. אין לו תשתוק. ענה לו באותו מטבע. לא נפתח. תניה, רבות, רבי שלמה, אמרו להם בית הלל לבית שמאי. תניה אמרו להם בית הלל לבית שמאי, מה במקום שאסור לעדות מותר לגבוע? מה זה במקום שאסור לעדות? שבת. בשבת מותר לעשות אוכל נפש? מותר. מוטי, מותר לבשל בשבת? אסור. אסור. אבל להקריב קורבן התמיד? מותר. וביום השבת שנכב עושים בני שנה תמימים, קורבן מוסף, מביאים. איך הסליקים יש בבית המקדש במשך? מה? לא מדליקים. לא מדליקים. מביאים, מהאש הייתה, האש תמיד הוא קטן למזבח, לא תכבה. מהאש הייתה על גבי המזבח. היה מותר להדליק אש ביום שבת. לא. יש דברים שמותר בבית המקדש, והיום אסור. השתחוות, למשל, אתם השתחוות בבית המקדש על הרצפה, נכון? נכון. לנו אסור השתחוות. נכון. חוץ מיום כיפורים שמותר. נכון.
הם משתחווים כל הזמן. היו מדליקים אש בשבת גם, אני יודע. לא מדליקים. היו מביאים אש מעצי המערכה, מהאש בעצי המערכה שם. מעבירים אש, אש. כן, בוודאי. היו נוגעים באש בשבת. נכון. זה לא זה אסור. מה שיש פה. לנו אסור, אבל שם, זה חלק מהמצווה, מה אתה רוצה? זה שאמר להתיר אסר, זה שאמר לאסור את זה. נכון. מה שהוא אומר פה עכשיו. הפה שאסר, והפה שהתיר. לא, שם השבות היה אסור, לא? אבל מה שחכם אסור. מה שחכם אסור. כן, אבל כל מצווה שקבוע על הזמן, מותר. טוב, הלאה. אז הוא מה במקום שאסור להדיעות? מה זה מקום שאסור להדיעות? זה אינה פשוט, לא? מה זה המקום שאסור להדיעות? שבת. שבת, אסור לנו לבשל בשבת. ובכל זאת, מותר לגבוה. מי זה גבוה? מה זה מותר לגבוה? מותר להקריב קורבנות. בית המקדש. בית המקדש. אז מקום... שמותר לאדיוט, אני יודעת שמותר לגבוה. מה זה מקום שמותר לאדיוט? יום טוב. יום טוב. אז כל שקד שיהיה מותר להקריב גם קורבן עולה שאני לא נהנה ממנו, גם כן יהיה מותר להקריב אותו בבית המקדש ביום טוב. זה הקל וחומר שבית הלל אומרים. אמרו להם בית שמה, נדרים ונדבות יוכיחו. או נדרים ונדבות יוכיחו. שמותר לאדיוט ואסור לגבוה. מותר לאדיוט ואסור לגבוה. מה זה מותר לאדיוט? מותר לאדיוט. הרי ביום טוב מותר להכין צורכי אוכל נפש, אבל אסור לשחוט בבית המקדש נדרים ונדבות אם לא קבוע להם זמן. אמרו להם בית הלל, מה נדרים ונדבות שהם קבוע להם זמן? כלומר בעולת ראייה שקבוע לה זמן. יפה מאוד, יש הבדל. נדרים ונדבות לא קבוע להם זמן. וגם עולת ראייה, יש לי שבעה אבל עולת ראייה, או. או. אמרו להם בית שמאי. אמרו להם בית שמאי, אחזו אין קבוע לזמן. דתנאי. מי שלא חג יום טוב, ראשון של חג, חוגג והולך כל הרגל כולו, יום טוב הוא האחרון של חג, אמרו להם. אז מה בית שמאי אומרים להם? גם עולת ראייה, אתה לא חייב להקריב דווקא ביום טוב הראשון. תביא את זה בחול המועד. אמרו להם בית הלל. אמרו להם בית הלל, אחזו קבוע לזמן. דתנן עבר, הרגל ולא חג, אין חיה בחייתו. או. אז מה בית הלל אומרים? אם הוא לא יקריב אם הוא לא יקריב ביום טוב ראשון, אז עלו לפספס את הרכבת. אמרו להם בית שמאי. אמרו להם בית שמאי, והלא כבר נאמר לכם ולא לגבוה. אבל כתוב לכם ולא לגבוה. אמרו להם בית הלל. והלא כבר נאמר להשם, כל זה להשם. אם כן, מה אתה אומר לכם? לכם ולא לכותים, לכם ולא לכלבים. יפה מאוד. מה אני דורש מהמילה לכם? אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, לכם. זאת אומרת, תקריב, תכין צורכי אוכל נפש לך. אבל אם בא לבקר אותך איזה גוי, אסור לך להרתיח מים לעשות לו קפה. אבל מה, תגיד, לא נעים, לא נימוסי, תרתיח מים לעצמך. זה לא מוסר. יישאר גם לא, אז תיתן לו. מתי זה ביום טוב? ביום טוב. ביום טוב, בא לבקר אותך גוי. עד היום זה אסור. גם היום, נכון? בא לבקר אותך גוי ביום טוב. הגמרא אומרת לקמן שהיה אחד מרמור ומור זוטרה. אם היה מגיע להם גוי ביום טוב, אמרו לו תראה, מה שיש אצלנו בסיר, מה שבישלתי לעצמי ונשאר, בבקשה תאכל. אני לכבודך לא מכין תבשיל חדש. זה החג שלנו. כמו שהגוי יודע לעשות את הקונצים הזה ולהגיד את זה על החג שלו, תגיד אתה, מה אתה מתבייש בחג שלך? לא, חג שלנו, אני לא מכין לך. וכמו שהיה פעם סיפור, בבישה באב היה רב אחד, בא איזה אחד להתוצץ, מה לי ולחג הזה, אני לא שייך, זה היה תקופת בית המקדש, אני לא רוצה לעצום, אני לא רוצה לעשה ברעש. אחד הרבים של טוניס, רב של רב ג'רבן. אה? אחד הרבים של טוניס. אה, אלא זה סיפור שאני מכיר. לא, שואל כך למרוקאי. אמרו זה מרוקאי בסך. בקיצור, אמר לו, טוב, אתה לא רוצה לצום, אתה אומר לו, חג שלך, לא, בסדר. הגיע פורים, מה הוא בא לבית הכנסת, מבסוט, רוצה לשתות, וזה היה מוכר, קחו אותו, קשירו אותו, עד אחרי פורים. מה עשית? אמר לו, זה גם כן מתקופת בית המקדש. עכשיו פתאום זה חג שלך, והוא לא חג שלך. קשר אותו עד אחרי פורים. כן מאוד. אנשים איך שנוח להם. ככה זה, זה העולם. זה יצא לך. מה? אני רציתי לפי דעתי.
אני אומר, התור שלך הגיע. טוב. אבא שאול אומר. הוא אמרה. אבא שאול, אתה ראשי תיבות של השם שלך זה אבא, נכון? אבא שאול אומר. כן. נכון? הבנת או לא הבנת? אה? מה, אליהו בן? אברהם. אבא שאול אומר את הדין ודברים שהיה בין בית שמאי לבית הלל בנוסחה אחרת. מה במקום שקירתך? שקירתך. שקירתך סתומה. מה זה קירתך? קירתך סתומה. זאת אומרת, מקום שאתה צריך לסגור את התנור שלך, שאסור לך לבשל בתנור. מה זה מקום שהתנור שלך סגור, שאסור לך לבשל שם? שבת. אז אם במקום שאסור לך לבשל שקירתך סתומה, בכל זאת... קירת רבך פתוחה. קירת רבך פתוחה. מי זה רבך? השם. אז שם מותר להקריב קורבנות. במקום... שקירתך פתוחה. מתי זה קירתך פתוחה? יום טוב. יום טוב, שמותר לבשל. אני יודעת שקירת רבך פתוחה. יפה מאוד. שקירת רבך, מה זה? של להקריב קורבנות. של להקריב קורבנות. כן. וכן בדין. וכן בדין שלא יהיה שולחן מלא ושולחן רבך שולחן. זה לא יפה שהשולחן של האדון ריק והשולחן שלך מלא. ביום טוב, אז אתה השולחן שלך מלא, מותר להכין צורכי אוכל נפש. והשולחן של השם, כאילו המזבח, אז הוא ריק. זה לא מכובד, זה לא יפה. במה היא כמפלגה? נור סבר, נדרים ונדבות, שתרבים ביום טוב. מוכסבה אין קרבים ביום טוב. יפה מאוד. לדעת אבא שאול, אז בית הלל סוברים שנדרים ונדבות קרבים ביום טוב. לכן בית שמאי לא אומרים להם כאן מה לנדרים ונדבות יוכיחו שמותר לאדיוט ואסור לגבוה. בית שמאי לא שואלים את בית הלל. הנה נדרים ונדבות יוכיחו. למה בית שמאי לא שואלים את זה? כי לדעת אבא שאול, אז בית הלל מתירים להקריב נדרים ונדבות ביום טוב. לדעת בית הלל מותר להקריב נדרים ונדבות ביום טוב. אבל לא כמו התנא הראשון שלמדנו שבית שמאי אומרים לבית הלל, אבל אתם הרי עצמכם אומרים שנדרים ונדבות לא קרבים ביום טוב. זאת אומרת שיש מחלוקת בין השתי הברייתות. האם נדרים ונדבות קרבים ביום טוב או נדרים ונדבות לא קרבים ביום טוב. לפי התנא של הברייתא הראשונה, אז נדרים ונדבות לכולי עלמא לא קרבים ביום טוב. לפי אבא שאול, זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל. לפי בית הלל, מותר להקריב נדרים ונדבות ביום טוב. אם זה שלמים, מותר. למה? כי אתה נהנה מזה. מה זה משנה שחלק מזה אני זורק על גבי המזבח? אבל חלק אני נהנה, אז מותר. טוב. נעצור כאן לשבוע.